ואיך התייחסו אליכם הגויים? גוי מה יברעים? כפר. כפרים היינו. מי אלה הגויים האלה? מי אלה הגויים האלה? מי היו בו, אני יודעת, מלא היה. באיזו שפה הם דיברו הגויים האלה שהיו רעים? היו רעים כפר, רק היו אומרים לנו כפר. איזה שפה דיברו, איזה שפה דיברו? בשפה של קרמנג'י. קרמנג'י? כן. אז הם, היו כורדים? כן. הם היו כורדים? כורדים. למה הם חשבו שאתם כפר? אנחנו שלא היו מוסלמים. הם רצו שתהיו מוסלמים? כן, הרבה בנות היו לוקחים אותם. מה קרה עם הבנות? מה הם עשו לבנות? היו רוצים להתחתן איתם. היו הרבה, התחתנו איתם. והסכמתם לתת להם את הבנות? עצמם היו לוקחים אותם למשטרה, לאיפה. שואלים את הבת. את בעצמך רוצה אותם או בכוח לקחו אותם. חלק היו אומרים בכוח לקחו אותם, אז היו מחזירים אותם. אם הייתה אומרת, לא, אני בעצמי באתי, אני רוצה להיות מסוימת. בת כמה בערך הייתה הילדה שחטפו אותה? אולי בת 18, בת 17. כן? לא יותר קטנה? לא. אבל את אמרת שבגלל מצב כלכלי לא היה, לא היה להם מה לאכול בבית. נכון? כן, היו עניים באמת. רובם עניים אל שני, נכון? כן. עכשיו, בגלל שאתם הייתם כפר, כן. בעיני הקורדים, כן. מה הם עשו לכם? חוץ מהבנות, איך הם הציקו לכם? היו מציקים לנו. איך? איזה זקן היה הולך לשוק, מלא ילדים קטנים, קליפות של בתייה חיו זורקים עליו. אם היה נוגע, אתה מרפיס לילד קטן? היו באים על האות. היינו הולכים לבית מרחז, חמם. אולי 10 בחורות. יהודים היו, ו-50 מוסלמים היו. אוי, איך קמתם הרבה, היו מרבישים לנו בתוך החמה. הם חערים ככה, ששופכים מים עליהם, נותנים לנו בגב. לבחורות? לבחורות. הקורדים הציקו לבחורות שהיו הולכות לחמם? כן. בתוך החמם היו הרבה. בתוך החמם? כורדיות, לא, בחורות זה בחורות, לא? בחורות, לא בחורים. לא בחורים, לא. בחורות כורדיות הציקו לבחורות יהודיות. כן. למה? למה שאנחנו יהודים. זהו. כן. כן. אם הם היו כל כך רעים, הכורדים, אלינו, למה אנחנו קוראים לעצמנו כורדים? אני לא יודעת, מאיפה אני יודעת.